רשות העתיקות קיבלה משימה ביום ראשון בלילה, התקשר אליי יוסי כהן, שהוא פה אחראי על כל טיפול הנהדרים. תשמע, אנחנו נמצאים בבעיה רצינית, יש לנו הרבה בתים שרופים, ובבתים השרופים יש נהדרים, ואף אחד לא מבין ולא יודע איך להתמודד עם הבעיה הזאת, ופה נעצרו. הם שקלו לבדוק אם אנחנו מסוגלים לאתר נהדרים בשאריות של הבתים השרופים. הגזנו צוות, תוך דקה נרשמו 15 ארכיאולוגים. היום אתר שלם שהמשפחה בעצמה התקשרו אליי מוקדם בבוקר, לקחנו צוות ובאנו לכאן, צוות גדול. אנחנו משתמשים בכלים שעומדים לרשותנו, הכלים שאנחנו פיתחנו בעבודה היומיומית שלנו בתור ארכיאולוגים, ואיתם אנחנו יוצאים לדרך ומנסים לעזור ככל שניתן. זה המכשיר הטלפון של האיש שאנחנו כנראה מחפשים. יש פה את הרישיון הנהיגה שלו, יש פה כרטיס אשראי שלו. רואה פה כנראה שלט שרוף, שרידים רבים של עצמות. הגופה הייתה על השטיח, אנחנו אוספים את השטיח לדגימת DNA. אני מאמין ומקווה שמצאנו להם את האבא החסר. באותו בית מצאנו עוד כמה גופות של מחבלים עם הנשקים שלהם, המון דם, דברים מזעזעים שלא כדאי לתאר כאן. אחד הדברים המשמעותיים מכל המאמץ המדהים שמדינת ישראל וכל הגופים שנרתמו וצהל לאתר את החללים, זה שעם ישראל הוא עם שמקדש את החיים, הוא מקדש גם את המתים, והאויבים שלנו מקדשים את המוות ומחללים את החללים. זה בדיוק מה שאנחנו רואים כאן. כל הארכיאולוגים כאן נתנו את הנשמה, באמת עבדו, זה לא יאמן, למרות כל הזוועות שאתה רואה מסביב, אתה נותן את כולך, יש משימה, עבדנו שעות על גבי שעות והתחלנו למצוא נהדרים, ואני מקווה שהבאנו לקבורה כמה חבר'ה שהם היו נהדרים עד היום. וזהו, ואנחנו נמשיך עד הבית השרוף האחרון, עד שנדע שמצאנו את כל מי שהיה אפשר למצוא.